מסכת תענית דף כ"ח, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף כ"ח עמוד א', בשורה הראשונה. ראינו במשנה, פרשה גדולה, קוראים אותה בשניים, בשחרית, במוסף או במנחה, קוראים על פיהם. אז בעצם אנחנו ראינו במשנה, שאת הפרשיות מחלקים את זה לאנשים, משמע שקוראים את זה בתוך הספר. צד שני, כתוב במוסף, במוסף או במנחה, קוראים אותה על פיהם. ואז אומרת הגמרא, איבא אלו. אחי כמה, וכי זה נאמר, בשחרית ובמוסף קוראים אותה בספר. מה שאנחנו אמרנו פרשה גדולה, קוראים אותה בשניים, בשחרית ובמוסף, שבהם קוראים את זה בספר. ובמילה ובמנחה קוראים אותה על פה כקריאת שמה. רק מנחה קוראים את זה בעל פה. עוד אין מה שנגיד, אחי קטני, בשחרית קוראים אותה בספר, בשחרית קוראים אותה בספר, ובמוסף ובמנחה קוראים אותה על פה, קוראים את שמה. אז קיצר במילים אחות, ודאי שחרית קוראים בספר, ודאי מנחה קוראים בעל פה. כל השאלה היא מוסף, לאיזה כיוון יגרר. אומרת הגמרא, תשמע דתניא בשחרית ובמוסף נכנסים לבית הכנסת וקוראים כדרך שקוראים כל השנה, אז הכוונה היא בתורה, ובמנחה יחיד קורא אותו על פה. שואלת הגמרא, אמר רבי יוסף, יחיד יכול לקרוא דברי תורה על פה בציבור? הכוונה, אתה רוצה להוציא את תלמידי חובה? איך אתה יכול יחיד בעל פה להוציא את הציבור ידי חובה? אלא לא, לא שיחיד קורא על פה, כולם נכנסים וקוראים אותו על פה כי קוראים את שמה. הכוונה, כל אחד ואחד קורא בתורה, קורא בעל פה אצלו, לא בתורה שלו. בכל יום שיש בו הלל אין בו מעמד. שואלת הגמרא, מה הפרש בין זה לזה? וכאן הגמרא שואלת ככה, למה לגבי קורבן עצים זה דוחה את המעמד של נהילה? ומעמד של מנחה זה לא דוחה? אומרת הגמרא, עלה לו דברי תורה, אבל עלה לו דברי סופרים. הכוונה היא כזאת, מנחה זה מדאורייתא, כמו שמביא בברכות, שיצחק אבינו תיקן תפילת המנחה, שנאמר, ויצא יצחק, זה לא דאורייתא, אבל זה כוונה, כתוב בתורה. ושהיא כנהילה לא כתוב בתורה. זמן יצא כהנים והעם. שואלת הגמרא, תנו רבנן, למה יצטרכו לומר זמן יצא כהנים והעם? מה זה זמן יצא כהנים והעם? מה האירוע המיוחד? אמרו, כשעלו בני הגולה, לא מוצאו יצים בלשכה. הרי כשעלו בזמן עזרה, לא מוצאו יצים בלשכה. ועמדו אלו והתנדבו משלהם. וכך יתנו נביאים שביניהם, שאפילו לשכה מלאה עצים, יהיו אלו מתנדבים משלהם. הכוונה היא, בדרך כלל, בן אדם שבא מתנדב עצים, אז אומרים לו, תחכה עד שיגמרו עצים, שים את זה בתור. הם, זה יום שלהם, מגוון שהם יתרמו את העצים, ביום הזה, אז הם יכולים להביא את העצים ולהביא אפילו קורבן עצים, עלי בדשתת רשי. שנאמר, והגורלות הפלנו על קורבן העצים, הכהנים והלוויים והעם, להביא לבית אלוקינו, לבית אבותינו, לעתים מזומנים שנה בשנה, לבאר על מזבח השם אלוקינו, כתוב בתורה. הכוונה, מה זה הכוונה היא? לבאר על מזבח השם שנה בשנה. כל שנה ושנה יש להם זמנים מזומנות, זמנים קבועים, שבו הם יכולים להביא את הקורבנות העצים שלהם, יש להם פרוטקציה מהרבנות עפולה. אומרת הגמרא כתוב, אם עניהם כהנים ולווים, וכל מי שאין משפחתו יודע, אתה יודע שהביאו עצים, אתה לא יודע מי זה החבר'ה האלה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מה היו בני גונבי עלי? מה זה בני גונבי עלי? ובני קוצאי קציות, למה קוראים להם ככה? אמרו, פעם אחת גזרה מלכות גזרה לישראל שלא יביאו עצים למערכה, ושלא יביאו בקיורים לירושלים. הם אמרו ככה, אל תביאו עצים למערכה ולא ביקורים בירושלים. זאת אומרת ככה, בירושלים לא היה להם מספיק שליטה, אבל בדרך היה להם שליטה, אז אמרו, מי שרוצה לא יביא ביקורים ולא יבואו יצאים למערכה. למה? כל דבר שיש בזה שמחה, הם לא רצו שאנחנו נעשה. והושיבו פרוסדאות על הדרכים, כדרך שהושיב ירובעם בן נבט, שלא היה לישראל לרגל. הם הושיבו שומרים, שלא יביאו אנשים לא את הביקורים ולא את העצים, כמו שירובעם בן נבט, הרי ירובעם בן נבט, אחרי שהתחלקה המלוכה לישראל וליהודה, אז ירובעם בן נבט לא רצה לעלות לירושלים. למה? מכיוון שאם אני אעלה לירושלים, וכבר היה שלום בינו לבין רחבעם הכל, אבל אם אני אעלה לירושלים בזמן היה לי רגל, אז מי יושב שם? מלכי בית דוד, ואני אעמוד, יגידו, זה לא מלך, זה מלך, זה המלכה והעבדה, ולכן אז הוא שם, אמר, שם שומרים שלא עלו לעלייה לרגל, ושם שתי עגלים, אחד בדן ובדרך בבאר שבע, ואמר עליהם, אלה אלוהיך ישראל. אז עכשיו, מה עשו קשרים מה עשו? קשרים וירי חטא שבאותו הדור. מה הם עשו? הביאו סלי ביקורים, וחיפו בקציות. הכוונה, הביאו סלים שביקורים, שזה פירות טריים, וחיפו את זה בקציות, הכוונה זה בתאנים מיובשים, שזה ישנים, שמהם לא מביאים ביקורים. ונטלום ועלי על כתפיהם, לקחו את זה ביחד עם העלי. מה זה העלי? המכתשת, כי אתה רוצה לקחת את ה... כאילו אתה רוצה לקחת את הקציות ואתה רוצה לקטוש אותם כדי ללחוץ אותם ביחד. אגב, מה הם הסתמשו בעלי? העלי זה היה בשביל עצים, אם היה עשו את זה. הם הביאו כמות גדולה של אנשים עם העלי. העלי זה לעצים והפירות זה בשביל ביקורים. וכיוון שהגיעו על פרוסדאות, הגיעו לשומרים, אמרו להם, לכאן אתם הולכים? אומרים להם לעשות שני עיגולי דבלה במכתשת שלפנינו, והעלי שעל כתפינו. אנחנו הולכים שם למעלה לעשות שם עיגולי דבלה.
כיוון שעברו מהם, יתרום בסלים, יתרום בסלים, הכוונה היא, הם עשו, קשטו את הסלים, והביאו לירושלים, תנה, הן הן בני סלמי הנטופתי. זאת אומרת, בני עלי גם קראו להם בני סלמי הנטופתי, למה? כמו המקרה שקרה הלאה. תנו רבנן, הרי הם הביאו את זה הרבה, תנו רבנן, מה הם בני סלמי הנטופתי? אמרו פעם אחת גזרה, המלכות גזרה על ישראל שלא יבוא יוצאים למערכה, והשיבו פרוסדות על הדחים כדרך שהושיב ירובם בנבט על הדחים. לא מדובר באותה תקופה, מדובר בכמה תקופות. שלא יעלו ישראל לרגל, מה יעשו? מה עשו ירחת שבאותו דור? הביאו גזריהם ועשו סולמות. הביאו את העצים ועשו מהעצים סולמות. והניחו מעל כתפיהם והלכו להם. כיוון שהגיעו אצלם, הגיעו לשומרים, אמרו להם, לאחד אתם הולכים? אמרו להם להביא גוזלות משובח שלפנינו בסולמות שעל כתפינו. הנה הסולמות, יש שם שובחים, אנחנו רוצים להביא גוזלות. כיוון שעברו מהם פרקום והביאום ואלום לירושלים. ועליהם ועל כיוצא בהם הוא אומר, זכר צדיק לברכה. עושים תרגילים כדי שכמה שיותר קדושה יהיה. ועל ירובעם בן נבט וחבריו נאמר, ושם רשעים הרכב. אומרת הגמרא, ב-20 בני פחת מואב בן יהודה. עכשיו רבותיי, ב-20 בו זה בני פחת מואב בן יהודה. אוקיי. אומרת הגמרא, תנא, בני פחת מואב בן יהודה, הן בני דוד בן יהודה. הרי נאמר, בני דוד בן יהודה, מי זה בני פחת בן יהודה? זה גם כן בני דוד בן יהודה. דיבר רב מאיר. רבי יוסי אומר, הן בני יואב בן צרויה. כשאני אומר בני פחת בן מואב בן יהודה, זה בני יואב בן צרויה. מי אומר את זה? רבי יוסי. אז עלי בדי רב מאיר, בני פחת מואב בן יהודה, זה, הם כבר עשו פעמיים, גם בזמן שבני דוד בן יהודה, וגם בזמן שבני פחת מואב בן יהודה, בעצם בדבר הזה. עלי בדי רב מאיר, בינתיים עשו פעם אחד, נראה לכמה שעושה פעמיים גם כן. ב-20 באלול, בני עדין בן יהודה, תנו רבנן, בני עדין בן יהודה, הן בני דוד בן יהודה, זה דבר רב, זה דבר רב יהודה, אז לפי רב יהודה זה עדין בן יהודה, זה בני דוד בן יהודה, אז זאת אומרת, דוד בן יהודה עשו פעמיים, לפי רב יהודה גם כן, שאחד עדין ואחד בני דוד בן יהודה. רבי יוסי אומר, הן בני יואב בן צרויה, מה הכוונה, הן בני יואב בן צרויה? אז לפי רבי יוסי, בני יואב בן צרויה עשו פעמיים, אחד זה פחת מואב בן יהודה, לפי רבי יוסי זה בני יואב בן צרויה, ולפי, ובני עדין בן יהודה זה גם נחשב פתיחת מואב בן יהודה. ולמה קוראים לבני יואב בן צרויה? הרי מי זה היה צרויה? מי היה אבא של יואב? לא יודע. כי האמא של יואב קראו לה צרויה, כי הייתה אחות של דוד המלך. זה היה ממחות בית דוד, ואחותם צרויה ואביגיל. אומרת הגמרא, באחד בטבת שבו בני פרעה שנייה. כתוב במשנה שבני פרעה בן יהודה עשו פעמיים. ונאמר, שבו בני פרעה שנייה. אומרת הגמרא, מה נמתניתין? כמו מי המשנה הולכת? לא רב מאיר. לא רבי יהודה ולא רבי יוסי. זה לא יכול ללכת, לא עלי בדי רב מאיר, לא עלי בדי רבי, לא עלי בדי רבי יוסי. אי רב מאיר, ליתני שבו בני יהודה בן יהודה שנייה. הרי עלי בדי רב מאיר גם, כמו שאתה אומר לי שבני פרעוש בן יהודה עשו פעמיים, אז במשנה כתוב לנו, שבו שנייה, אותו דבר גם כן, היו צריכים להגיד שפחת בן יהודה, עלי בדי רב מאיר, זה דוד בן יהודה, תגיד שהם עשו את זה פעמיים גם כן. שנייה, תגיד עליהם. אי רב יהודה, אם זה הלך עלי בדי רב מאיר, אז פחת מואב בן יהודה, זה בני דוד בן יהודה, תגיד שעשו את זה פעם שנייה. אי רב יהודה, ליתני שבו בני דוד בן יהודה שנייה, הכוונה לי בדי רב יהודה, בני עדין בן יהודה, זה בעצם זה בני דוד בן יהודה, אז גם אצלם היה פעמיים. ואי רב יוסי, אם עלי בדי רב יוסי, ליתני שבו בני יואב בן צרויה, שבו בני יואב בן צרויה שנייה, כי הרי גם פחת מואב בן יהודה, זה, לפי רב יוסי זה יואב בן צרויה, וגם בני עדין בן יהודה זה יואב בן צרויה, אז הם, כן, הם עשו פעמיים, אז כמו שאתה אומר לגבי בני פרעה, שבו בני פרעה שנייה, תגיד על כל אחד ואחד מהם, שזה פעם שנייה שלהם גם, כן? אומרת הגמרא, לעולם רבי יוסי, ותתן עלי בדי רבי יוסי, שמן דעמך עלי בדי רבי יוסי, שסובר שפחת מועד בן יהודה, זה יואב בן צרויה, ועדין בן יהודה זה מישהו אחר, לא יודע מי זה, או שזה בני דוד בן יהודה, או, סליחה, לא, גם לא בני דוד בן יהודה, כי אם כן זה יהיה פעמיים. ושמן דעמך שבני יואב בן צרויה, זה בני עדין בן יהודה. ראינו במשנה באחד בטבת לא היה בו מעמד, כי מה יש באחד בטבת? בוא נתחיל ככה. יש לנו דבר ראשון, תפילת מוסף, כי זה ראש חודש. חנוכה, אז יש בזה הלל. וחוץ מזה, יש לנו את בני פרעוש בן יהודה, נכון? מי זה היה באחד בטבת? שבנו בני פרעוש בן יהודה, שזה גם היה קורבן עצים, וגם היה ראש חודש, וגם היה הלל. ראש חודש זה מוסף, וגם היה הלל. אומרת, אמר להם, מרקשי שברד רב חיסטל הרב אשי, מה ישנה הלל דדחי דידי, או מה ישנה מוסף דלא דחי דידי? ועכשיו אנחנו מדברים את זה, אליבא דשיטת רבי יהושע, שזה המסקנה של הסוגיה, שהרי חזה רבי יהושע הוא שונה, קורבן מוסף אין במנחה, קורבן עצים אין בנעילה.
ולכאורה, אם אתה אומר קורבן מוסף אין במנחה, אם זה דוחה את מנחה, למה שאתה לא ידחה גם את שלו? כי אין לך זמן. למה אתה קורבן מוסף אין במנחה? כי אתה אומר שאנשי מעמד מה עושים, או היו קורטים עצים ומביא מים וכל הנושאים. אז אם זה מגיע עד מנחה, למה את מוסף זה לא דוחה? אומרת הגמרא, אמר לרב אשי, אשתד עליו דידי דחי, דידי לו כל שכן, הוא אומר לו, ודאי שזה דוחה שלו. אם זה, לא, אם זה דוחה את של מנחה, על אחת כמה זה דוחה של מוסף. אמר לי, אחי כאמין אלך, לא לדחה אלא דידי. למה אתה אומר לי שדוחה גם את מוסף וגם את מנחה, שידחה רק את מוסף ולא ידחה את המעמד של מנחה? אמר לי, איקרא רבי סדקאי כבתך, נכון, רבי סבר כמותך דתני, רבי סוימר, כל מי שיש בו מוסף, יש בו מעמד. אם יש בו מוסף, יש בו מעמד. וגמר אומרת, מעמד דמה, איזה מעמד יש בו במוסף? אילי מעמד שחרית, אתה נקמה, נמי אחי כמה, הרי אתה נקמה גם אומר שכל יום שיש בו מוסף, הכוונה כמו ראש חודש, אין בזה הלל, יש לזה רק חצי הלל כמו שנראה לכמן, אז אם כן, אז גם אתה נקמה מודל לזה שיש בזה מעמד של שחרית. ומה אתה רב יוסי בן החדש? יש בו מעמד מיוחד, אלא מעמד דמוסף, דידנה מלא דחי? אלא מה אתה רוצה להגיד לי, מעמד מוסף, אחי את שלו גם כן זה לא דוחה? אלא אומרת הגמרא דמנחה ודנעילה. אלא מדובר כאן שבמנחה ובנעילה יש בזה מעמד, אבל מוסף אין בזה מעמד, וקורבן עצים דחי וכל זה, אנחנו מדלגים את זה, שמע מינה. זאת אומרת, אנחנו כך צריך לומר, אם כן, אלא דמנחה ודנעילה, שמע מינה, מדלגים את חצי שורה. שמע מינה דידי דחי, דלאו דידי לא דחי. שמע מינה, אתה רואה מכאן שמוסף הוא דוחה, אבל מנחה ונעילה זה לא דוחה, בוודאי ששחרית הוא גם לא דוחה, כי בזה גם רבנן מודים. שואלת הגמרא, אבל ליתני נמי באחד בניסן, לא היה בו מעמד בני שיש בו הלל וקורבן מוסף וקורבן עצים. הרי באחד בניסן גם היה קורבן עצים, גם היה קורבן מוסף וגם היה הלל. אומרת הגמרא, אמרה, וזאת אומרת, הלל דברי שיח חנף דאורייתא. אמר רבי יוחנן, זה הלל של ראש חודש, זה לא דאורייתא, זה חצי הלל מה שאנחנו עושים את זה היום. אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יהודה צדק, 18 יום בשנה יחיד גומר את ההלל. ואלו הן, 8 ימי החג של סוכות, 8 ימי חנוכה זה 16, ויום טוב הראשון של פסח זה 17, ויום טוב הראשון של עצרת זה 18. ובגולה, שאתה מוסיף עוד 3 ימים, דהיינו יום טוב שני של פסח ויום טוב שני של שבועות ועוד יום טוב אחד של איסרו חג של שמיני עצרת, יוצא בגולה 21 יום, ואלו הן 9 ימי החג, שזה יוצא 9, 8 ימי חנוכה זה יוצא 17, שני ימים הראשונים של פסח זה 19, ושני ימים טובים של עצרת 21. רב איקלה לבבל, רב הזדמן לבבל, חזינו דקקרו הלילה בריש יחה. הוא ראה שקוראים הליל בראש חודש, סבר להפסוקינו, הוא רצה להפסיק אותם, כי בדרך כלל זה כמה דלגי דלוגי, הוא ראה שהם מדלגים, את אהבתי כי ישמע השם, אמר שמע מינה, מנהג ואתם בידיהם. אם כן, רואים מכאן זה מנהג ואתם בידיהם, ומותר, זה רק מנהג, אבל הלילה של חנוכה, כגון באחד בטבת, ודאי זה דוחה. מכיבס דברי נביאים. אומרת הגמרא, תנא יחיד לא יתחיל, ואם יתחיל גומר. כאן הוא מדבר לגבי יחיד. יחיד לא יתחיל, הכוונה, לא צריך להתחיל בראש חודש, אבל אם הוא יתחיל, הוא גומר, אבל לא גומר את כל ההלל, אלא רק חצי ההלל. 5 דברים הראו את אבותינו ב-17 בתמוז. נשתברו הלוחות מנהלן. אנחנו אמרנו כבר במשנה, נשתברו הלוחות, בטל לתמיד, הופקי העיר, שרפה פוסטומס את התורה, והעמיד, או והועמד צלם באחד, תלוי לפי הגרסאות שלנו. אמרת הגמרא, אם זה אפוסטומוס או שזה מנשה. אמרת הגמרא, נשתברו הלכות מנהלן, דתניה. אומרת הגמרא, בשישה לחודש ניתנו 10 הדיברות לישראל. רבי יוסי אומר בשבעה בו. הכוונה, הליבד את הנקמה בוו בסיוון, והליבד רבי יוסי בזיין בסיוון. מן דה אמר בשישה? בשישה ניתנו, בשישה ניתנו, בשביעה עלה למשה. הכוונה, מי שסובר שבשישה ניתנו, הכוונה בשישה ניתנו, אבל בשבעה עלה משה. מן דה אמר בשבעה? בשבעה ניתנו, בשבעה עלה משה. אז לפי כולה אלמה, בשבעה למשה, דכתיב ויקרא אל משה ביום השביעי. וכתיב ויבוא משה בתוך הענן, ויעלה להר, ויהי משה בהר 40 ו-40 לילה. אז עכשיו ככה, סיוון בזיין הוא עלה. סיוון זה חודש מלא. אז מזיין עד למד, כמה זה? זה 24. זה כולל זיין, כולל למד. 24 זה סיוון. ושיצר, אז כמה ועוד 16 של תמוז, מלו ל-40. יש לו עוד 16 של תמוז, לא י"ז בתמוז, זה 40 יום. ואז ב-17 בתמוז נחית, ירד למטה, למטה. עתה ותברינו ללוחות. וכתיב כאשר, והיא כאשר קרב למחנה, וירד ההגה וישליך בידיו את הלוחות, וישבור אותם תחת הר. אז ב-16 בתמוז הוא ירד, לא סירה, ב-16 בתמוז הוא היה יום האחרון של יום ה-40, ב-17 הוא ירד ושבר את הלוחות.
דתל תמיד מאיפה למדנו, אומרת זה גמרא, גמרא, כך מקובלנו. הופקעה עיר ביוד זין, הווה, שואלת גמרא, הופקעה ביוד זין, הווה, וכי אתה רוצה להגיד שהופקעה עיר ביוד זין בתמוז, והכתיב בחודש הרביעי, שזה תמוז, בתשעה לחודש, ויחזק הרעב בעיר, וכתיב בתרי ותבקע עיר, אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, מתי נפקע עיר בתשעה לחודש? אמר רבא לא קשה, כאן בראשונה, כאן בשנייה, ומכיוון שבשנייה זה היה ביוד זין בתמוז, אנחנו נוקטים את הפורענות האחרונה. נתניה בראשונה הופקעה עיר בתשעה בתמוז, בשנייה בשבעה עשר בתמוז. אנחנו אמרנו ששרף אפוסטומס את התורה, אומרת הגמרא, גמרא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בוא נראה את ההלכה. כוח. יש נוהגים שבשעה שהחזן הקורא בתורה מגיע לפסוק שום אחרון הפך, ולפסוק י' למידות, וכן לפסוק וסלחת על אבוננו, אז היה הקהל אומרים פסוקים אלו דרך בקשה. י' זהו, זה בסדר. בשעה שהקהל אומרים פסוקים אלו, החזן קורא בתורה, וכן העולה לתורה ימתינו עד שיסיימו את הקהל לומר את הפסוק, ולאחר מכן יקרא החזן את הפסוק בכל רם, והעולה לתורה יקרא עמו בלחש. וראוי להיזהר שהחזן הקורא ימתין עד שיסיימו כל הציבור, ורק לאחר מכן יתחיל הוא לקרות, כדי שכולם ישמעו פסוקים אלו, כשהם נקראים מתוך ספר תורה, הרי שכזה אומרים שוב, מחרוי נפך ונחם על הרעלה, מחר. אז החזן לא ממשיכה לה, אלא שוב, מחרוי נפך וכן על זה הדרך. גם כאשר התענית, עשרה בטבת חלה בערב שבת, קוראים בתורה בשחרית במנחה, ואומרים עננו כמו בשאר תעניות, אולם בתפילת המנחה אינו מבידו נפילת אפיים, ואבינו מלכנו לפי שהוא ערב שבת. הספרדים במילה לא אומרים עבדי מלכנו. אף פי שמצינו בגמרא תענית שאנשי מעמד לא היו קוראים במנחה בערב שבת מכבוד השבת, זהו פני שלא היו מתענים בערב שבת, מה שאין כן בתענית ציבור, ועוד ששם היה בכל שבוע, אבל עשרה בטבת שיכול בערב שבת, הוא פעם אחד בהרבה שנים, לכן אפשר לעשות את זה. ברוך אדוני לעולם, אמן.